שלום ליהודה כהן, מנהל בית הספר למוזיקה של הקריה האקדמית אונו. שלום רב. מה אתה יכול לספר לי על בית הספר למוזיקה? השוני שלו מהאקדמיות, שגם הן מעניקות תואר, הוא בתפיסה המוזיקלית וההוליסטית שלו. אנחנו מלמדים את כל המקצועות המוזיקליים על כל הסגנונות, ממוזיקה קלאסית ומוזיקה קלה, ג'אז, פופ ורוק, ואנחנו נותנים דגש מאוד מאוד גדול על הטכנולוגיה והמוזיקה. אנחנו יושבים פה באולפן מאוד משודרג ומאוד איכותי, כשהכוונה שלנו היא שמוזיקאים שיסיימו את בית הספר יוכלו לעבוד במוזיקה. ללמוד מוזיקה, כפי שזה מתבצע למשל בבית הספר הזה, וזה לא רק בבית הספר הזה, זה ללמוד הגשת שיר, מה שמיכל אמרה, איך עומדים על במה, איך מגישים את הדברים, איך מפיקים את הדברים, איך מנהלים את עצמך, איך אתה משווק את התוצרת שלך בשיווק דיגיטלי, איך אתה בונה לעצמך אתר, מה זה חוזה, מה זה זכויות יוצרים. ולכן כשאנחנו מדברים על ללמוד מוזיקה, הדבר הוא הרבה יותר כולל. מוזיקאי מקצועי, בניגוד למוזיקאי אינטואיטיבי, זה מוזיקאי שיש לו כישרון, יש לו את היכולת לכתוב שירים ולבצע ולשיר ולנגן, אבל יש לו יכולות מקצועיות נוספות שהן בתחום הטכנולוגיה והחינוך המוזיקלי וכל מה שציינתי לפני כן. הטלוויזיה שלנו, הטלוויזיה הישראלית, מלאה בתוכניות ריאליטי מוזיקליות, ויש שישאלו מי צריך בית ספר למוזיקה, אם יש לנו את בית ספר למוזיקה על המסך. אם אנחנו מדברים על מוזיקאי אינטואיטיבי שבא להציג את הכישרון שלו, תוכניות הריאליטי עושות את העבודה. אני לא מת עליהן, אבל יש להם מקום כנראה בתעשייה. התוכניות ריאליטי לא הולכות בכיוון שלנו, אבל כשיש הרבה בתי חרושת לשוקולד, אוכלים יותר שוקולד. בוא נגיד שעשית לי חשק לשוקולד. אם אני רוצה להירשם לשנת הלימודים הנוכחית, עד מתי אני יכול לעשות את זה? אנחנו ממש בשלהי ההרשמה. צריך להגיע, צריך לקבוע רעיון אישי על מנת להבין את הקונספציה שהיא מאוד מיוחדת. סטודנט לא יכול להגיע הנה ולהתחיל דברים מאפס. צריך שיהיה לו רקע מקדים, ואז צריך להיבחן גם בצד התיאורטי. רק פה יש לנו גישה מאוד מאוד פתוחה ומאפשרת לאנשים מוכשרים שאין להם רקע תיאורטי לעשות מכינה בת חודש ימים, ואז הם מתגברים על החסר הזה, וחלקם מגיעים לתוצאות פנטסטיות גם בלי שהם ידעו תיאוריות. תודה רבה לך.
רחל אוכמן, שהיא ראש פיתוח קול בבית הספר, טובי הזמרות והזמרים מקבלים אצלה שיעורים פרטיים בצורה שוטפת.